אז מה קורה חברים, אנחנו חוזרים חזרה, זה כאן ספיידר סטייל, אנחנו חוזרים חזרה לקרב שלנו עם החייזרים הירוקים והסגולים. בואו נראה להם מי הבוס. ואני גם טיפה רעב, אולי יש פה איזה משהו. כן, טיפה יש לי פה ביסקוויטים. Sorry, but I won't go easy. והנה גוקו חיסל אותם שוב פעם בשלוש מכות קטלניות. זה היה כל כך אופייני לזה, אבל לא משנה. הנה הרווחנו פה משהו של C. תצאו לי מהדרך. קלף מוזר כזה. הנה נפתחו עוד דברים. עוד אפשרויות נפתחו. הבנו שקוראים לך גייב. לי קוראים קובי, נו אז מה? אין גייב. מה זה עוזר לי? מה זה עוזר לי לדעת שקוראים לך גייב? מה, אתה אחלה גבר? או, טיפיה ואורס. הנה בטריינינג מחכים לנו על החמית. טוב, ספיידרים יקרים, אז זה בינתיים הסרטונים להיום. אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לעשות לייק. אני הייתי קובי ספיידר סטייל ואתם הייתם צופים שלי. ונתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.